שבל אלעזר בן אהרון הכהן לאמור שאות ראש כל הדת בני ישראל בן 20 שנה ומעלה לבית אבותם כל יוצא צבא בישראל וידבר משה ואלעזר הכהן אותם ברבות מואב על הדרך לאמור בן 20 שנה ומעלה כאשר ציווה אדוני משה ובני ישראל היוצאים מארץ מצרים. טוב, זה למעשה הדברים שפותחים את פרשת השבוע שלנו, ורבותי אנחנו זוכרים היטב את פרשת שבוע הקודמת את בלעם הרשע, הנבל הזה, הרשע הזה שקיבל מתנה מהקדוש ברוך הוא נבואה וניסה להשתמש בה לרועץ, להתנכל לעמו של אלוקים, לא פחות ולא יותר. והשתבח שמו של הקדוש ברוך הוא והתעלה, שלא נתן לו. מה יקוב לו כבו אל ומה יזעום לו זעם אדוני. הגמרא אומרת שבכל יום הקדוש ברוך הוא כועס, וכמה זעמו רגע, וכמה רגע כממרה. הרגע זה כמו שאני אומר, רגע, רש ג' עין, שלוש אותיות נגמר הזעם. הוא ידע לכוון את אותה שעה, אז הוא רצה לכוון, אבל באותה תקופה, הקדוש ברוך הוא בכל אותה תקופה של בלעם לא כעס בכלל, אז ממילא הוא אמר, מה יזעום, לא יקוב לו כבועה, לא יכול, זה כל הכוח ואין לי כוח, מה יזעום לו זעם השם? אבל הנבל הזה, אתם יודעים, בדרך כלל שואלים שאלה, מה אהב בלעם יותר, כסף או כבוד? אם ייתן לי בלק מלוא בתור חסב וזהב, ומצד שני, כבוד, זה מה שהוא חיפש. עין רעה, נפש גבוהה, זה בלעם הרשע. עין רעה, נפש גבוהה, רוח גבוהה, נפש רחבה, זה בלעם. אז הוא רצה כבוד, אמרתי כבד אכבדך, העלה אותו בעמוד בעל, ראו אותו בכל העיתונות, בכל הטלוויזיה, עשו רעש, והוא חביבי קיבל מקום של כבוד, אבל בסוף בלק ביזה אותו. שם כתוב רשי אומר, מה אמר השם? רשי אומר, להלעיג עליו התכוון. כאילו, נו, מה השם אמר לך? מה אתה יכול לחדש לנו? ואז הוא כעס עליו, רשי אומר, ואמר, קום בלק! למה קרום רצה לבזות אותו? מה אתה יושב? אני מדבר לך דברים מהקדוש ברוך הוא, ואתה יושב, תעמוד, ידמח שמך. ככה היה. אבל בלק התבזה, בלעם התבזה. בדרך כלל מישהו שמבזים אותו, בפרט בן אדם שהוא רם מעלה אצל הגויים, אז הוא נפגע. אם בלעם נפגע, היה צריך ללכת עם פרצוף למטה ולחפש נקמה בבלק. אבל המנוול הזה ויתר על הכבוד ועל רצה כסף. מה הוא עשה? לך יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. בוא, אני אלמד אותך סוד. למרות שלא הצלחנו עם המזימה השפלה הנוראה של הכללה, אבל בוא נלך על הדבר השני. תדע לך שיש לי פה מתכון סודי. אם תעשה אותו, אתה תצליח, ללא כל ספק. אלוהיהם של אלה שונא זימה. תדע לך, הקדוש ברוך הוא, הוא לא יוותר על דבר כזה, אם חלילה יפרצו את הגדרות לעם ישראל להתערבב בעניין של זימה, תדע לך זה מתכון לחורבן. וכך עשה בלעם. זאת אומרת, אתם רואים שבלק היה מוכן להעביר על העניין, בלעם היה מוכן להעביר על העניין של הכבוד, אבל כסף הוא רצה. אז הכסף בראש מעייניו. הוא היה טיפש מטופש, כמו שהזכרנו בשבוע שעבר, הוא מנסה לנצל את מה? את המעמד שלו בתור נביא בשביל לקבל כסף. טמבל, מה אתה עושה? לוקח את חותן המלך ונסה לשבור איתו אגוזים? אבל הוא היה שוטה, לא היה לו דעת, שכל של חמור, מה? הוא חי עם חמור, אז הוא חמור, תגיד לי מי החברים שלך? הוא אומר לך, מי אתה? חמור נדבק בחמורה, בבעתון, זהו הוא, זה בלעם. אבל הטיפש הזה היה מוכן לאבד הכל. הוא ביקש, תמות נפשי, מות ישרים, ותהיה אחריתי כמוהו. את האחרית הוא רוצה כמו עם ישראל, רוצה גן עדן, מות ישרים, רוצה למות כמו הישרים, כמו אבות הקדושים. עושה מעשה זמרי, ובקש שכח שכר כפנחס. זה היה בלעם. אבל יש לו עצה אחת נוראה, רבותיי, להכשיל את עם ישראל בשימה. בראשונה הוא לא הצליח, אבל בשנייה הוא הצליח מאוד. ולא חיליתי, רבותיי, ולא חיליתי. כמה מתו בעם ישראל? 24,000. 24,000 זה אחרי
ש, ש, שפנחס עצר את זה. אם לא חס בשלום, חיליתי. ויקח רומח בידו. הוא הלך והרג, ונעשו לו 10 ניסים, והקדוש ברוך הוא מציל בזכותו את כל כלל ישראל, ושולח לו דרישת שלום עם משה רבנו. כן? לכן אמור, היא נותנת בריתי שלום. פנחס הוא אליהו. ורבותיי, תראו מה שזה. איזה עצה. תראו בחטא העגל, שעד היום אנחנו משלמים על המשכנתא, שאין לך פורענות בישראל בר מינן, שלא תבוא ולא תהיה, שאין בה מחטא העגל, משלמים על המשכנתא. כמה מתו שמה? 3,000. חטא העגל, 3,000. פה, 24,000. אתם שמים לב ליחס? 3,000 מול 24,000. זה מטורף. זה הזוי, זה פי 8. תחשבו על זה. מה הולך כאן? 24,000 מול 3,000? כן. זימה וחורבן. כמה הדבר הזה נורא? כמה הדבר הזה הוא סכנה? כמה הדבר הזה הוא בעוכריו של עם שמתערבב באלה? ולצערנו רבותיי, מה קורה היום? מה קורה איתנו? מה קורה בכל יציאה לרחוב, בכל... אין רגע ללא פגע. מסכנות הבנות שלנו איך נראות? לא חס ושלום שאני מקטרג עליהן. הן לא יודעות דבר וחצי דבר. זה מה שלימדו אותן, וזה מה שחינכו אותן. חינכו, אפשר לקרוא את זה חינוך. זה מה שמראים להם בטלוויזיה, בעיתונות, ברחוב, בחנויות, הבגדים. מה שמציעים להם מבוש, זה מה שיהיה. וכל קיץ מפחיד יותר מקודמו. ואתה לא יודע איך לשים את הראש שלך. אני לא מדבר על אחד שחיי נכנס למקומות שלא צריך להיכנס, אני מכנס סתם אפילו באיזה סיבוב קצר של מה שנקרא הכרח, לא ישובח ולא יגונה. אתה חייב ללכת. מה קורה כאן? הוא החיים שלנו. כמה אדם צריך להיות זהיר? הגבר בשמירת עיניו, האישה בשמירה על הצניעות שלה. להבין את גודל האחריות שלנו על הכלל. להבין את גודל האחריות שלנו על הכלל. הזוהר הקדוש כותב, זה מפחיד, שבעוון זה שבנות ישראל הולכות לא צנועות, בחורי ישראל נופלים בגבולות. אנחנו שומעים חיילים שנופלים ונקרע לנו הלב. מי שבאמת נקרע לו הלב, תדעו לכם, זה בני התורה. זה אנשים שבאמת אכפת להם מעם ישראל והלב שלהם נקרע, והם באמת כואב להם על כל יהודי. לא חלילה שאני אומר שהאחרים לא. אני רק רוצה לומר לכם שאלה שמשחקים אותה, שאכפת להם, השקרנים האלה, אנשי קפלן ודומיהם, השקרנים הגדולים הללו, איך שבועים, החטופים, החטופות והחטופים. אתם מאמינים לטמבלים האלה? באמת אכפת להם מחטופים? אכפת להם לקדם את האג'נדה שלהם ולקחת את החטופים בתור החמור שלהם. מעניין אותם מחטוף אחד, בצדם שישארו שם. עכשיו בדרך שמעתי את הרב בניזר, הייתי עמום. איזה אחת מהחטופות, נועה ארגמני, עכשיו שמעתי את השם הזה. בגלל שהיא נסעה עם נתניהו, הוא אמר, מה הם אומרים עליה? אתם לא מאמינים. חבל שלא נשארה שם. חבל שהיא יצאה. איך היא הולכת עם ביבי? מה? זאת אומרת שהעיקרון זה לא החטופים. אם אתה תצא מהשבי ותהיה עם קפלן, אז אתה צריך ראוי לצאת, ואם לא, תישאר שם. אבא שלה! אלמן, כי אשתו נהרגה בדבר הזה. הבת שלו הייתה חטופה. הם מקללים אותו ואותה באיזה כללות. אתם מאמינים? אני לא מצליח להבין איך אנשים צריכים ללכת עם האנשים האלה. עם הראש הזה. אלה שנלחמים בתורה, בעירת שמיים, בכוללים, בישיבות, במה לא? הם רוצים להיות מנהיגים של העם בעל כורחם. אתם מבינים מה שקורה כאן? ואני מדבר לעם ישראל, אלה ששמעו אותנו גם דרך האינטרנט, אני לא מצליח להבין רבותיי איך אנשים הולכים בשבי הזה של האנשים האלה רבותיי שמכניסים חרבות וסכינים בעין של כל יהודי. בחורה הייתה בשבי, החטא הגדול שלה, איך העז לנסוע עם ביבי. את תומכת בו, היית נשארת שם, חבל שלא מתת, איזה מילים, מה הולך כאן? מכאן תבינו שעיקר העיקרים הוא זה ה... שלטון, שביבי ירד. ואם החטופים משרתים את זה, זה טוב. אם לא, שישארו שם. מי שלא למד גמרא לא יבין מה אמרתי.
מי שלומד גמרא יודע לעשות שקלא וטריא, ומי שחושב טיפה מבין שמה שאני אומר זה אמת לאמיתה. אני רוצה לראות את הגבר שיגיד לי שאני טועה. להגיד כאלה מילים, תישארי שם. וואו, מסכנים, כל יום שעובר, זה סכנה, הם יכולים למות. אכפת לכם שימותו? על מי אתם שקרים? הרי אם הייתם יכולים לבדוק אם כל אחד מהם הוא של ביבי, הייתם אומרים, אתה לא יוצא, אתה לא יוצא, אתה לא יוצא. רגע, אתה שלנו, אתה תצא, אתה תצא. לזה קוראים אנשים שאכפת מחיים? אני רוצה לומר לכם שאני... אין לי כבר כוח, באמת אין כבר כוח לחשוב על ה... על הצוק העיתים הזאת, אנחנו נמצאים בזמן כזה שקרי, כזה תהומי, כזה. אוי, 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 מה יהיה? אבל רבותיי, יש לנו נחמה אחת. שברוך אלוהינו שבראנו לכבודו ובידי מן הטועים. שברוך השם שיש לנו תורה שמדריכה אותנו בדרך אמת, ואנחנו יודעים לראות באמת את הקו הישר, ולהבחין גם בקו העקום. לדעת רבותיי, מי שהולך בדרך השם, פנחס בן אלעזר בן ערוך כהן זה גבר. לא גבר במושג הרחובי. אשרי הגבר על יצרו גובר זה אחד שהיה מוכן למות בשביל להציל את כל כלל ישראל. אפילו שבצדדים הוא היה נראה כ... הראיתם בן פוטי זה? זלזלו בו עם ישראל שפתאום אביא עמו עגלים לעבודה זרה והרג נשיא שבט מישראל? המעשה שלו נראה חמור ביותר. מי אתה? אבל מי שמסתכל בפסוקים כשהשם מדבר... שמשה מדבר, מה הוא רואה? את ההפך הגמור מדעת עמי הארצות. בזכותו עם ישראל חי. אם הוא לא ירוג את פנחס, את פנחס לא ירוג את זמרי, אוי ואבוי מה היה, ולפנחס מגיע יישר כוח, והשם שולח לו דרישת שלום. הוא לא מקבל דרישת שלום מרזי ברקאי, או מקרמל המנשה. יש לה קול שלא יודע מאיפה הוא הגיע. לא! ליצנות! הוא מקבל דרישת שלום מהבורא יתברך. אני אומר לך שאתה הכי טוב. מה אכפת לך מה כל העולם אומר? אשמע מה ידבר האל השם. מה ייתן לך שכל העולם אוהב אותך אבל השם לא אוהב אותך? אבל מה אכפת לך אם כל העולם לא אוהב אותך אבל השם אוהב אותך? זה תחזור כל החיים שלך. מי שפוחד מאחד, מי שאוהב אחד, לא אכפת לו מאף אחד. לא עושה חשבון לאף אחד, אבל מישהו עושה חשבון לכל אחד, אז הוא מפחד מכל אחד. זה פנחס. כשאדם עושה ניתוח, כשרופא עושה ניתוח ואחד שלא מבין כלום מהחיים שלו הוא כפרי, הוא רואה את הרופא שהוא מנתק לבן אדם את היד מהגוף ואת הרגל בר מינן, רוצח, רשע, משטרה! אני משוגע, מה אתה רוצה? הוא זה, זה רופא, זה רוצח! הוא טיפש, יש לו נמק, אם לא יורידו לו את הרגל אז כל הגוף ימות, אז עושים... אין ברירה, רוצים שיהיה לו רגל, אבל עדיף שלא תהיה רגל וישאר עוד רגל ועוד ידיים וגוף חי מאשר הרגל תישאר, הוא במילה אינה מתפקדת, אבל הוא ימות. אתה מבין ברפואה? אנשים לפעמים, מה הרבנים אמרו, למה ככה? תגיד לי, אתה מבין ברפואה? לא, נכון, אתה לא מתערב. אתה מבין בהנהגה? יש לך מוח שמימי, יש לך דעת תורה? תסתום את הפה שלך. גברת, תסתמי את הפה שלך. תסתום את הפה שלך. מה אתה מבין מהחיים שלך? אין אדם עומד על דעת רבו אלא אחרי 40 שנה, שנאמר ולא נתן אדוני לכם לב לדעת והעיניים לראות בלתי היום הזה, כך משה רבנו אומר להם אחרי 40 שנה במדבר. רק היום הבנתם מה אני אמרתי. אנשים רוצים להבין את דברי הרב באותו שנייה? מי אתה? שבוע שעבר קראת פרשת חוקת, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערר אחריה. אתה יכול לערר אחרי גדולי ישראל, וידבר העם באלוהים ובמשה. שואלת הגמרא, באלוהים ובמשה? דיברו במשה. אלא כל המערר אחרי רבו, דיברת על משה, דיברת על השם. אותו דבר משה אומר לקורח, מה הוא אומר לו? לא עלינו תנולדכם כי אם על השם ואהרון מהו כי תלינו עליו. מה אתם באים אלינו בכלל? ואנחנו מה? אנחנו כלום. אנחנו הזרוע הארוכה של המורה יתברך, אנחנו יד האריכתא של המורה. אתה בא אליי בטענה? גש אליו. גש אליו. איך אמר אותו אדמו"ר? רבנו במה ארחת ימים, אמרתי להגיד לכם את האמת, אמר להם הרב, אני אגיד לכם במה ארחתי ימים. אני כל החיים לא העזתי לשאול שאלות על הקדוש ברוך הוא, בשביל זה ארחתי ימים, מה הקשר? אמר מישהו שואל שאלות כשבחו, אז כשבחו אומר לו בוא למעלה, אני אסביר לך. אבל אני לא שאלתי, אז נשארתי פה. למה ככה ו... מי אתה? סלח לי, מי אתה? כמה זמן אתה פה? 20, 30 שנה? כמה זמן העולם קיים? לא, מיליוני שנים! העולם קיים 5,784 שנה. אתה נמצא פה 1,000
או 500 או 200. גם אם היית 1,000 ו-2,000 זה עדיין קצת. 5,784, אח שלי, מי אתה? באת לפה לשבוע סיבוב ואתה שואל שאלות? חפץ חיים אומר שאדם לך נכנס לבית הכנסת. מביא משל. הוא הורח לרגע רואה כל פגע. הוא נכנס לבית כנסת בשבת והוא רואה שהגבי הזה מהבול. בכבוד, מעלה טעול לתורה. פתאום בא לפה, בכבוד. אחרי התפילה הוא ניגש לו, סליחה, אדוני הגבי, אבל אני מתפלא. אלא את הטעות, איזה סדר זה? מה אין לך סדר? כמה זמן אתה פה? שעתיים באת לתפילה ואתה רוצה להבין את כל הבית כנסת שמתנהל פה כבר, אני בן 90, 70 שנה, אני פה גבי, ואתה רוצה בחצי שעה להבין הכל? מה נראה לך שאני מעלה אנשים לפי סדר הישיבה? לפי א' ב', זה קוראים לו אהרון, זה קוראים לו אברהם, זה קוראים לו אלעזר. מה אתה מבלבל את המוח? בדקה אתה רוצה להבין הכל? מי אתה? אני משתגע מהזכיחות הדעת ומהיהירות ומהגאווה המטורפת של בני האדם. נראה לי, אני חושב. מי אתה שאתה חושב? בוא תספר לי, מה מעניין אותי המחשבות שלך? אחד יגיד, אני חושב שבמאדים יש. מאיפה המידע? אני חושב. מה שתחשוב, אני מחר. ואני חושב שאם ילד שם מתחת לקרית את השן שנפלה לו, בבוקר הוא ראה $1,000. בוקר טוב. סיפרו לי את זה. בעין שלי לא מצאתי 10 אגורות. מגרד לך היד פה, יבוא לך כסף. בינתיים בא לי רק גירודים. מה אתה מבלבל את המוח? מה אתם קשקשים? חתול שחור! רבותיי, אנשים קום להאמין בשם, מאמינים בשיגונות. אני עושה פרסה! מהו השם שהוא נולד שחור, ריבונו של עולם? גזען שכמוך. ואם הוא היה לבן? אחלה יום. מתי בפעם האחרונה עקף את החתול שחור ואתה אין לך בעיות, ספר לי. הוא לא מניח תפילין, לא יקרה לו כלום. הוא מחלל שבת, לא יקרה... חתול שחור זה הבעיה שלו. זה איסור דאורייתא. זה איסור דאורייתא. לא יהיה בך מעונן ומחשף ומנחש. איסור מנחש. רשי. נפלה פתאום מפי ואומר, וואו, מזל רע. ראה חתול שחור אומר מזל רע, עובר על איסור דאורייתא. אתם כלום, בדיוק כמו לאכול חזיר. אם עצרת את האוטו והסתובבת, עברת על איסור דאורייתא, שיהיה ברור לך. תראו רבותיי, במה אנשים מחליפים את הקדוש ברוך הוא? במה? אותי עזב ומקור מים חיים לחצוב להם בורות, בורות נשברים אשר הולכים לו המים. משל למה הדבר דומה? אדם היה לו בבית. יש לו בבית אוסמוזה הפוכה. מים הכי נקיים שיכולים להיות. הם מסננים גם את מה שאתה לא מדמיין שקיים במים. וואו. אתם יודעים, אוסמוזה הפוכה זה... פעם, אני מדבר איתכם לפני שזה התחיל לצאת ככה לעולם, לפני זה 20 שנה. שזה ככה התחיל לצבור תאוצה. 22:30 אני בבית, פתאום אני שומע צעקות בדלת. הייתי בדיוק יושב, ישבתי עם אשתי לאכול. פותח את הדלת, שלום, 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 כן אדוני. אני יכול להיכנס? אדוני, 22:30, מה אתה צריך? איך כדאי לך? אפילו מ-12 ו-1 היה כדאי לך. טוב, בוא נראה מה אתה רוצה למכור לי. מוציא לי איזה מכשיר. ותביא כוס מים, שם בפנים, פתאום מדורי המים נהיים חלודה. אומר, אתה רואה? זה אתה שותה. תוך המים שאתה שותה יש ג'ורה, יש מתכות כבדות, יש רעלים, יש דשנים, יש ריסוסים. תראה, מוציא לי עוד איזה מכשיר, מראה לי שבתוך המכשיר יש לו ספרות דיגיטליות, 874. אומר, אתה רואה? עכשיו אני אראה לך מים של אוסמוזה. שם את המכשיר ההוא, לא נהיה קצף, ולא יהיה קצף בבני ישראל, ולא מים שחורים, ומדידה 20. מה, לראית את ההבדל? אמרתי לו, מה אתה רוצה עכשיו? תתקין מכשיר אוסמוזה. אמרתי לו, אח שלי, אמא שלי שותה את המים האלה, סבתא שלי שותה את המים האלה, ברוך השם, אם סבתא שותה לך בוקס, אתה מת. אז מה אתה בבל לי את המוח? לא, אתה לא מבין, זה לא בריא, עולם נהיה אחר, זה לא כמו פעם. פעם זה לא היה לסבתא שלך, היום זה כבר בדור הזה. אמרתי, טוב, טוב, טוב. בוא נראה את שורה התחתונה, חמודי. כמה עולה התענוג הזה? אוסמוזה הפוכה. תהפוך לי את המוח, הפוכה. אמרתי, 5,000. 5,000. אמרתי, תגיד לי, אתה משוגע? שם חבל הזמן שלך, לך הביתה. לא, לך זה לא יעלה 5, אני יודע, אבל אני באמת כואב לי על הילדים, בשביל הילדים. אמרתי, אתה דואג לילדים שלי? תביא כסף. אתה דואג להם, נכון? תן לי כסף, רוצה לקנות להם אוכל, לקנות להם תיקים. אתה נראה דואג. אתה יכול לתת לי קצת כסף לשבת, לזה. מה אני?
לשכת הסעד, אמרתי לו, ככה זה נשמע, אתה דואג לילדים שלי, אז אולי... אמרתי לו, לפחות אתה תשקר. באת לפה להרוויח כסף, את לחמך בכבוד, יופי, אל תבלבל לי את המוח שאתה דואג לילדים שלי, כי אני דואג לכם בדיוק פי מאה ממך. ואל תנסה להוציא לי כסף עכשיו, טוב, טוב, טוב. אמרתי לו, חמודי, כמה אתה רוצה? לך זה יעלה 2,500, אמרתי לו, עדיין ידידי זה המון כסף, אני לא קונה. בא, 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 אכל לי את הראש. סוף הסכים לעשות לי ב-2,000 שקל, עשה לי אוסמוזה הפוכה. רק אחרי זמן קיליתי שכשאתה מקבל באוסמוזה הפוכה, האוסמוזה הפוכה עובדת בצורה כזאת שהיא מסננת, ויש לך מכל, והוא מתמלא. אבל כנגד כל מכל שהוא ממלא 4, נגיד הוא ממלא 10 ליטר, 40 ליטר כנגד הוא שופך. לג'ורה. זאת אומרת, אתה משלם מים, גם יקר, גם המכשיר יקר, גם הכל. ואתה שותה מים מאוסמוזה. טוב? תקופה זה היה לי, עד שתתתי לזה בעיטה ואהבתי את זה. אבל על כל פנים, מה אני רוצה לומר לכם? אמרתי לו אחרי זה, אחרי שהוא היה אצלי, אמרתי לו בסוף, תגיד לי ידידי, אתה שומר שבת? אמר לי, הנה, ידעתי שזה יבוא, הייתי שלך זקן, אתה תחזיר אותי בתשובה. אל תחזיר אותי בתשובה. אמרתי, אני אגיד לך את האמת, השאלת שלי שמחזיר בתשובה, נגמר לי בגלל בטריות. אם היה לי, הייתי לוחץ ומחזיר אותך. אמרתי, תגיד, אתה נורמלי? אני רוצה לשאול אותך, אתה שומר שבת? הוא אומר לי, לא. אמרתי, למה אתה לא שומר שבת? אמרתי, תשמע, אני מעשן כבד, 3 קופסאות ביום. אמר לי, אמרתי, אתה מוכן לקבל עצמך משהו? אמר לי, נו, אבל ביקשתי ממך. אמרתי לו, אני, אתה באת למכור לי משהו? שמעתי אותך? אני גם רוצה למכור לך משהו שהוא שלך, טמבל. תקשיב. אתה מוכן לעשות משהו לכבוד השם? איי, קשה לי! אמרתי לו, גם לי קשה לשלם על זה סמוזה, אבל תחנת לי את המוח. גם לי, תורי עכשיו. עכשיו תורי לטחון לך את המוח, עד שאני יוצא ממך משהו. אתה לא יוצא מפה בלי משהו, אין מצב. כמו שאני לא יצאתי בלי כסף, עכשיו אתה תצא. טוב, מה אתה רוצה שאני אעשה? תקשיבו טוב. אמרתי לו, אני מבקש ממך דבר אחד. והוא מאוד קל. וואה, רק אתה תגיד לי דברים קשים עכשיו. שפשף את העיניים, גיד לו מה באו להגיד לו. אמרתי לו, אדוני, אני הולך להכניס לך יד לכיס, לא כלום, פשוט. תראה איזה משימה קלה. כשאתה מעשן בשבת, אל תכבה את הסיגריה בסוף. תניח אותה להתכבות לבד. זהו, ואתה עוזב אותי? אמרתי לו, עוזב אותך. אמרתי לו, גם כיבוי זה איסור, תשאיר אותו להתכבות לבד. וואלה, איזה רב טוב, איזה... תודה רבה, זה אני מוכן. תשאלו אותי למה עשיתי את זה, פשוט. כי יהודי לא זוכר ששבת בכלל. אחד הדברים שצריך בשבת זה ללבוש בגדי שבת. למה? כבוד השבת. יש אנשים שבגלל שהוא בבית ולא יוצא לרחוב, אז הוא לא מתלבש בגדי שבת, הוא נשאר עם פיג'מה. בגדי שבת לובשים אותם לא לכבוד הרועים, אלא לכבוד השבת. גם אתה בבית, ולא יצאת, לא יודע מאיזה סיבה, אשתך יולדת ואתה בבית, חייב ללבוש בגדי שבת. אחד הסיבות זה כבוד השבת, ואחד הסיבות עוד אחת זה שכשאתה זוכר שאתה בגדי שבת, אתה זוכר שבת ולא תבוא לחלל שבת. אז אתה זוכר שבת. אנחנו ששומרים שבת. כאילו החומר אחד שבכלל לא יודע מה זה שבת. כשהוא לא יכבד את הסיגריה, אתה מה יקרה לו? הוא תמיד יזכור, אוי, שבת. זה יוביל אותו לחזור בתשובה לאט לאט. אני בטוח שזה עשה לו משהו. אם הוא קיים את מה שביקשת. אבל מה אני חוזר לומר לכם? רבותי, אדם יש לו אוסמוזה בבית, והמים נקיים, ואתה רואה אותו, יש לו את המכשיר, והוא שילם עליו כסף, ופתאום אתה אומר לך, אתה יודע מה, אני צמא, שנייה. אתה בטוח שאתה רואה אותו הולך למטבח, לקחת מים מאוסמוזה, מה יותר פשוט. אתה רואה את הבן אדם הולך לאמבטיה, אתה עוקב אחריו, הוא פותח את המכסה של הג'ורה, מכניס כוס, איזה מים, אחי. אתה חולה נפש, בהמה גסה, מה אתה? תגיד, אתה מטורף? מה אתה שותה? ג'ורה! אומר הנביא, רבותיי אותי, עזבו בקור מים חיים, לחצוב להם, איזה ברור? ג'ורה, מה החליף, עם ישראל החליף את הקדוש ברוך הוא במי? בקפלן? באנשים ששונאים את עצמם, שונאים את העם שלהם, אוהבים את המחבלים, דואגים למחבלים, שלא יאכלו נקניקיות כי זה לא בריא, הם צריכים להתחזק. מה? לעשות משפט לחייל שהרד חייל נוקבה ביום שהוא הלך לחרף את נפשו? בואו תספרו לי, ידידיי, אני רוצה להבין. בואו, אני כבר לא מדבר על תורה, אני מדבר על, תראו, בפרקטי ביום יום איך אנשים מתנהגים. איך התורה שלא נמצאת בראש שלהם, הם הופכים להיות מטורפים. שונאי עמם, שונאי עצמם, שונאי מדינתם. אם קראו את כל הקדוש והיקר לעם ישראל, את התורה ואת הכל, ואת המדינה, זה ידיים של צירי הרשע. פנחס בן אלעזר, רבותיי, זה דוגמה ליהודי איך צריך להיראות. פנחס בן אלעזר זה אחד שבא וממחיש לך. ידידי, כשבא רב ואומר לך, לא!
זה לא בגלל שהוא שונא אותך כי הוא אוהב אותך. שרופא אומר לך לא! אני יום אחד צעקתי על ילד. אני התעלפתי. חומה. אולי 2.5 מטר. כי אני בבית. בית קרקע, בבניין, מה שנקרא דירה עם חצר, כאילו שיוצאים לחצר מהדירה. יום שישי, אני חוזר מהמקווה, חומה 2.5 מטר, שני ילדים, הגדולה, מעלה את הקטן בן 3 על החומה למעלה. זרקתי את התיק, ורצתי ותפסתי אותו. ואמרתי לילדה, מה את עושה? מה את עושה? צעקתי להורים שיצאו החוצה. הלו, הלו, עד שבא מישהו. כן, תרד למטה. אתם השתגעתם? רבותיי, אני אומר לכם, היה חסר שנייה. הוא היה על הקצה, שנייה הוא נופל, ואני לא רוצה לחשוב גם מה היה. אז אני רע או טוב. אם מישהו זינק למים, והציל אותך מטביעה, וכשהוא הציל אותך מטביעה, הוא יודע איך מצילים, הוא יודע לך גם שתי סתירות בשביל לא תטביע אותו, אז הוא שונא אותך? רבותיי, לפעמים הגישה של גדולי ישראל נראית כ... זה אחד שאכפת לו ממך. והשני שאומר לך, אלן הרע, תעשה, הכל בסדר, למה אתה צועק עליהם? תעשה מה שאתה רוצה, הכל בסדר, תעמוד על החומה, תיפול, תמות, לא רע. זה אוהב? אני רוצה פעם אחת להבין את השטויות הללו. חושבים שכל החייכנים האלה והמתוקים, באמת הם מתוקים? לא כדאי לך לראות אותו איך הוא מתנהג לאשתו. לא כדאי לך לראות אותו בסיטואציות שאתה לא תאמין שזה האיש הזה. שבטלוויזיה הוא מתחנחן, לך, לך! אבל אתה תראה את אותו אחד שעומד וזועק מליבו, מדם ליבו. כי אכפת לו על כל יהודי ויהודייה. באמת אכפת לו על העם הזה ועל הצבא הזה ועל התורה הזאת ועל העולם הזה. ועל ילדי ישראל ועל הגדולים ועל הקטנים ועל המבוגרים ועל הזקנים. הם נראים הרעים, הם נראים הדוסים האלה. אבל שם יושבים הצדיקים והקדושים, שם בבגץ. מה זה שם? כל אחד שתלך שם ייתן לך ברכה, אתה תמות באותו יום. אוי ואבוי לך. רשעי העם, מזעזע. כל ויכוח שיהיה ליהודי עם גוי או עם הערבי, בבית משפט העליון, תמיד הערבי יצא צודק. אל תבדקו את זה. חבל לכם על הזמן לבדוק, כי זה מוכח וגלוי וידוע. אם אתם זוכרים את המרמרה, זוכרים את חנין זועבי, חנין זועבלה, זוכרים את האבלה הזאת? אז אמרו, יוציאו אותה, לא יוציאו אותה. עמדתי בשיעור, אמרתי, אני מבטיח לכם, בית משפט העליון יצא חלק. אל תבדקו. לא טעיתי, לצערי הרב. הם בעד כולם, חוץ מבעד העם שלהם. זה מה יש. זו המציאות. מי שמצדד ברשעים, תדעו לכם שהוא כמוהם. מי שמצדד בצדיקים, סימן שהוא כמוהם. זה מי שאתה אוהב, זה אתה. מנדרחים רבנן, הוא אומר את מי שאוהב תלמידי חכמים, גמרא בשבת, אב ילה בנין רבנן. יהיה לו בנין תלמידי חכמים, כי הוא אוהב חכמים. תדעו לכם רבותיי, כל אחד צריך לדעת שהגדולה של האדם זה לא לנסות לעשות לציבור את מה שהציבור אוהב. הגמרא אומרת, למה קוראים לרב רב? אומרת הגמרא, אי צורבא מרבנן דרחמין לבני מתה, לאו צורבא מרבננו. הבנתם מה אמרתי? אותו תלמיד חכם שבני העיר שלו אוהבים אותו, הוא לא תלמיד חכם. למה? משום דלא מוכח לו במילה דשמיא. אם היה מוכיח אותם בדברי תורה, היו שונאים אותו. אבל אם אוהבים אותך, סימן כנראה שאתה מחליק להם פינות. מותר, אפשר להקל, אפשר להקל. רב שאומר את האמת, לא אוהבים אותו, מה לעשות? הוא יותר מדי, אני לא אוהב אותו. זה רפורמי, זה טוב. סוכריה, תרים לכם, צהורים לכם. הוא עושה כל השנה אתרת נדרים. הוא לא צריך לחכות לכיפור. כולם אתה מקבל אתרת נדרים. מתיר לך את כל התורה כולה. זה רב, קוראים לו מתיר אסורים. זה נורא והיום. הוא שונא אותך. הוא יוביל אותך בידיים שלו להגיע לגיהנם. אבל הרב הזה אוהב אותך והוא יודע שהאיסור הוא איסור נורא והוא אומר לך לא! הוא לא צועק כשהוא צועק עליך. הוא מזדעזע מעצר המעברה. שהיו רואים מגדולי ישראל צועקים. מה הם צועקים? תגיד לי, אתה מרגיש אחריות. תגיד לי מרדכי היהודי עמד וזעק זעקה גדולה ומראה. מה הוא צועק? מה הוא צועק? הולכים להרוג עם שלם. להשמיד. אתה בזל תצעק. דבר. ריבונו של עולם,
באמת, באמת, אני רוצה להגיד לך, זה נורא והיום, האמן הזה. אמא שיילת לבר מינן טבע, טובע בים, והיא צועקת למציל, מה היא אומרת לו? אדוני, אדוני, אדוני המציל, תגמור את הקפה, הכל בסדר, אבל תדע, הבן שלי... אה, מציל! תראה את כבר, משוגע, הוא טובע! תגיד לי, את משוגעת? היא לא משוגעת. היא אמיתית כי היא יודעת שיש כאן סכנה והבן שלה עוד שנייה. כל שנייה פה עכשיו זה חיים. אז היא צורחת. מה רצית שהוא יקרה? זה בריא יפה! זה מציל, זה חציל זה. הוא לא מביא כלום בחיים שלו. שילך ללמד קודם כל יחסי אנוש, יבין, אמא צועקת מדם ליבה. אחרי זה, שתציל אותו, היא תבוא אליך, אדוני, תודה רבה לך, השב, תשמע איזה ברכות. מה, היא באמת שונאת אותך, טיפש. אתה המציל, אתה התפקיד שלך, אז היא זועקת. כשרואים סכנה צועקים. למה הוא צועק? באמת מעניין למה הוא צועק. הכל פה ממש נפלא. הכל פה ממש נפלא. איזה יופי. הלב שלך כבר נחתך לך לחתיכות, אתה כבר לא יודע על מה להסתכן. אתה לא יודע על מה להסתכן. איפה שאתה נוגע כואב. אתם יודעים, הרב לסרי סיפר בא, שאחד בא לדוקטור, אומר לו, דוקטור, איפה שאני נוגע כואב לי. הוא אומר לו, יא אבא, לאצבע שלך שבורה. בטח שאתה נוגע, כואב לך. כואב לך. אנחנו איפה שנוגעים כואב, האצבע שבורה, הכל כואב, הכל כואב. באמת, כואב. אתה כבר לא יודע איפה לשים את הראש שלך. ואנחנו מצפים ומייחלים וזועקים לשמיים, ביה ביה, ריבונו של העולם. די, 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 שדי, מי שאמר על העולמות, די, אומר לצרותינו, די. אנחנו כל כך, אתה כבר לא יודע איפה לשים את הראש שלך. איפה ביידן, מסכן, הוא פרש מהמרוץ, איזה נשיא, אין דברים כאלה. בטח אין דברים כאלה, הכי גרוע שהיה אי פעם. שונאי ישראל. רבותיי, הנשיאים הכי גרועים שהיו לישראל זה הוא ואובמה וקרטר. כל השלושה האלה זה אלו ואלו, השם יעזור. הם, השמאלנים האדירים אותם, מה קרה לך? לאורך כל הדרך הם נגדנו. רבותיי, זה משהו מטורף. זה הזיה. שבוע שעבר הגיע לתל אביב כתבן, ביום שישי. איפה כל המזהים שלנו? אף אחד לא קם. איפה כולם? הגיע לתל אביב, ואיזה נס, הוא התפוצץ באוויר. ותראו מה הוא עשה. הוא היה נוחת על בניין, שלא נדע. רבותיי, זה היה רק הזהרה מהשמיים. חבר'ה, תל אביבים, אל תהיו בטוחים. גם אתם על הכוונת. המלחמה לא שם בצפון, שם בדרום, פה אצלכם. ואתם אנשים שחושבים שמוגנים מכל, כי אנחנו במרכז הארץ. לא, לא, לא. כשאני רוצה, אומר הקדוש ברוך הוא, ראו אתה כי אני הוא, ואין אלוהים ממדי. אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפה, ואין מידי מציל. תכניסו את המילים האלה עמוק למוח. ראו אתה כי אני הוא. אני, רק אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפא, אם אני פיצצתי מישהו, אני יכול לרפות אותו גם, יהיה פצוע הכי קשה שיכול להיות. ואין מידי מציל. לא יציל אתכם בחיים, אף אחד לא יכול להציל אתכם, לא ארצות הברית ולא אף אחד. היחידי שיכול להציל את עם ישראל זה הבורא. בזכות מה? בזכות המעשים הטובים, בזכות התורה. ואתם רוצים לסגור תורה? ואתם רוצים לעשות את כל המעשים הכי נוראים שיש? בחיים לא. איפה כל הגנה שהייתה לכם בעזה? איזה גדרות של מיליארדים? איזה רואה יורה? מה לא תצפיתניות? רבותיי, שלוש שניות וכל זה היה כלא היה. רוח תזרם ורוח תסעם ושרה תפיץ אותה. הצבא, צחל, אף אחד לא בשטח שבע שעות, רבותיי, הם עושים באזור כמשלהם. איפה? כי הקדוש ברוך הוא עזב. אמרתי, תסתדרו לבד. כשהשם רצה, אז הגיעו 300 פצצות מאיראן, טילים ארוכי טווח וכתבאמים. יש לי שכן, קוראים לו יוסי קליפה. הוא עובד קוראים לזה הצלה. אומר לי רבותיי, אומר לי באותו מוצא שבת לפני שזה הגיע. הרב, אני לא רוצה להפחיד אותך, אבל תדע לך, אני עובד שם. הכינו 15,000 שקיות שחורות למתים הלילה הזה. כמה מתו? אפילו אחד לא. כי כשהקדוש ברוך הוא רוצה, אז יש הצלה.
ושהוא לא רוצה, אחד מגיע מאיזה חוטים, איזה תימנים, שאוכלים גת, רוקדים עם איזה קמיס אחד, עושים ככה, וואלה, הגיע עד תל אביב, ואף אחד לא ראה אותו. איפה כל התצפיות, ואנחנו, ואנחנו, והצבא הכי חזק במזרח התיכון? אתה יודע מה זה ביידיש אומרים? קדוחס בצלוחס? אתה יודע מה זה? קדחת בצלחת? זה מה יש. אתם לא שווים לירה. אם לא אני, אתם כלום. שפסיקו לבלבל לנו ואת השכן עם כל המסעות שווא ומדוחים הללו, עם כל בלבולי מוח האלה. אותה, אנחנו תלויים רק במאמרו של מי שאמר והיה העולם. שכל יהודי ויהודיה יהיו גיבורים, וילכו נגד הזרם המטורף הזה. לא קפלן ולא שמפלן, דבר לחילונים, תקרא לעצמך איך שאתה רוצה, אתה יהודי אח שלי, את יהודיה. תלכו אחרי השם, ילכו כאריה ישאג. לא אכפת לי מכל העולם הזה. אני אלך נגד כל הזרם. שיצחקו עליי. אני רוצה להגיד לה, לאותה נועה הארגמני הזאת, אל תפחדי מאף אחד. גם את וגם אבא שלך. תדעי לך, רוב עם ישראל איתכם. אנחנו לא אומרים שהייתם צריכים להישאר שם, חלילה! אני אפילו לא הייתי אומר שאלה בקפלן הייתי שם אותם שם. כי אני לא כמוהם. הם צריכים להתבייש. הם בושה למדינה שלהם, בושה לחיים שלהם, בושה למשפחה שלהם. גועל נפש, זה מה שאני יכול להגיד עליהם. בושה וכלימה. אם זה באמת הסברה שמי שלא הולך איתכם צריך להישאר שם, הבנו כבר, מזמן הבנו יש לנו עסק. כל פעם זה יותר מתחדד לנו מי אתם בדיוק. בדיוק מי אתם. שונאי ישראל ולא יותר. אתם תלחמו בכל קדוש ויקר, אצלכם אין דמוקרטיה. שלטון הדמוקרטיה, רוצים להרוס את הדמוקרטיה. איזה דמוקרטיה? דמוקרטיה זה שלטון הרוב, זה מה שהעם רוצה. אתם לא תיתנו לעם לרצות, אתם מחליטים לכולם, אתם קומץ רעשני וקטן. יש לכם מלא תזרימים של כסף, זה מה שיש לכם. בשביל זה אתם עושים מה שאתם רוצים, כי בעל המאה כביכול הוא בעל הדעה. אתם רוצים להשליט את דעתכם על כולם, אבל לא יעזור לכם כלום. אתם יודעים למה? כי אנחנו החרדים כאן. ואנחנו עם השם. ואני עושה לכם ככה, אחד כזה גדול, ועושה עם כולכם פס אחד גדול. לא יעזור לכם, כי אמן לא הצליח, ונבוכדנצר לא הצליח. לא הצליח. לא הצליח גם סנחריב, ולא הצליח פרעו. ומי אתם? אתם לא פרעו, אתם אפילו לא פרעוש. כלום. אנחנו מפחדים מכם? מי היה אפוסטומוס? אתם יודעים איזה אנשים הם היו? אתם יודעים מי זה היה הצבא היווני? מי זה היה הצבא הרומי? אתם יודעים כמה הם היו? הם שלטו על העולם. הם נמחקו! הם נמחקו, לא נשאר מהם כלום! אז אתם יהודים בארץ הקודש? רוצים להילחם בתורה? אתם לא יודעים את מי הצחקתם. אפילו הזבובים צוחקים. בושה וכלימה. הפוסטומוס, הפוסטמה הזאת. הוא הצליח לשרוף ספר התורה. חזק וברור. בזמנו. שרפו בבית ספר חילוני ערימות של תנ"ך, עשו מדורה ענקית והוציאו את המזוזות מבית הספר הילדים ושרפו תנ"ך ומזוזות. טורף. מה עשו להם? הם ילדים. ילדים? תיכון? אבל אותו אחד שהפיץ את אותה אחת, אינדיאנה סוסקין, מי שזוכר אותה, שהפיצה את קרוז החזיר על מוחמד, אז היא נכנסה לכלא, כי מוחמד אסור לגעת. מזוזות, יכול להיות. מוחמד, השתגעתי. זה מוחמד, מכה. משוגעים. תבינו איפה אנחנו אוחזים, רבותיי. תבינו איפה אנחנו אוחזים, אנחנו פשוט פחד אימים. אתה יודע מה המזל שלנו? שלא מפיהם אנו חיים. אתם יודעים מה המזל שלנו? מרכז הכוח בידיים שלהם זה נכון. כל התקשורת בידיים שלהם, הכל בידיים שלהם, זה נכון. אבל אתם יודעים מה המיוחד בתורה שלנו? שאפילו שאנחנו קצת, ואף אחד לא נותן לקול שלנו להישמע, הם מסתירים כל קול כזה שיבוא להחזיר מישהו בתשובה. פעם הם עוד שלטו על הכל, אם יש אינטרנט הזה, ואנחנו יכולים לשלוט על הכל. אבל אתם יודעים מה? מה המזל שלנו? שלתורה שלנו קוראים אור, ולהם קוראים חושך. ומעט אור מגרש הרבה חושך. ואנחנו יכולים לגרש את החושך שלהם עם כל הרע שלהם. אני אחזור לכם על סיפור שסיפרתי אתמול, פה ביהוד. אתם יודעים, אני מדבר, אחד הדברים שאני עושה, זה הולך גם הרבה לבתי אבלים ולהזכרות.
וזה מקצוע קשה מאוד, למה אתה יכול להתקל לפעמים באנשים מראי נפש. הם מחפשים רק שיבוא איזה דוס וידבר והם יקראו אותו. ספר לכם שתי סיפורים. סיפור אחד, שמעון ציוני, בטח הרבה פרקים מכיר אותו פה, השם ישלח לו רפואה שלמה. יהודי יקר מאוד. הוא הגיע אליי לפה, בזמנו היה לו נס גדול. הוא היה רתח, הוא היה עובד במסגרות, והוא ריתך איזה משהו בתוך חנות טמבור, זה היה נכון ציון? והיה שם טינר, וזה התפוצץ עליו, וכל נשרף. היינו פה בשיעור בדיוק כמו שלישי זה קרה. הפיצוץ היה, הוא נשרף בפנים ברמות מפחידות. לא האמינו שהוא יחיה, והיה ניסים ונפלאות, הוא יצא משם. והיה כבר יהודי מבוגר, אז הוא הגיע לפה, היה בן 60. הוא הגיע לשיעורים, חילוני גמור, הוא גדל בקיבוצים. שום קשר! רבותיי, הוא חזר פה בתשובה בגיל כזה. הוא היום יהודי ירא שמיים. תפלל, שבת, אין דברים כאלה. שם ישלח לו רפואה שלמה. יהודי יקר ביותר, בעל חסד, נפלא. איזו אמונה. אבל האחים שלו נשארו מהקיבוצים. היום אחד, אבא שלו, אמא שלו נפטרו, אני לא זוכר מי זה היה, והוא עשה אוהל גדול בבית שלו, וכולם הגיעו לשם, ובקש ממנו לבוא לדבר. היו שם רבותיי, איזה 200, יותר 200 איש. מדבר איתכם לפני 25 שנה כבר. אני מגיע לדבר שם, ואמרתי להם, רבותיי, תראו, בן אדם, העולם הזה, יש עולם הבא. אוי ואבוי, אדם שלא מניח תפילין, צריך לדעת, תניח תפילין יהודי. איזה שכר יש לתפילין מצד שני. אז יהודי שלא מניח תפילין נקרא פושע ישראל בגופו. וואו, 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 וואו. אח שלו קם, קיבוצניק. אני פושע! אני גיבור ישראל! אני הייתי במלחמות! בעד אליי, אני ארביץ לך! תארביץ לי. אמרתי לו, בוא, תארביץ לי. עכשיו, אתה מבין, כשם באות כל הנשים, המבוגרות, מהם שצועקות, אני ארביץ לך, עכשיו, מה מצחיק שהוא אמר לי? אני אבוא לרב שלך, ואני אספר לו מה אמרת. אמרתי לו, נשמע מה שאני אמרתי, גם רב שלי קורא את אותו דברים בגמרא, זה כתוב באותו מקום. מה תגיד לו? שימחק את זה מהגמרא, כאילו, מה? זה שטויות, אנשים מדברים. אני אומר לו, אדוני, לא התכוונתי להגיד, אתה תגיד לי מה התכוונת, תלך לפעמר. קיצור, הלכתי משם. יש כאלה, אבל היה מקום אחד גם כן, שאחד התלמידים שחזר פה בתשובה, הוא היה שחקן כדורגל מצליח, והוא ברוך השם חזר בתשובה, היום הוא אברך, ואבא שלו ישב שבעה על הסבא, זאת אומרת, אבא שלו נפטר. את הבחור זה הסבא שלו, וזה אבא של אבא שלו. הרב, אתה יכול לדבר שם? עכשיו, הם בולגרים. אתם יודעים מה זה בגבינה בולגרית? וואו, וואו, וואו. אמונה שם זה חתול שחור וכאלה, כן? קיצור, רבותיי, הגעתי לשם והתחלתי לדבר, ופתאום האבא שלו קם. אתה מיסיונר! אתם מיסיונרים! אמרתי לו, אדוני, אדוני, למה אתה בן אדם בוגר? למה אתה צועק? תרגע, שנייה אחת. לא, תגיד לי, תרגע, אתה הרסת את הבן שלי. אמרתי לו, שנייה. תראה כמה אנשים יש פה שיוברים, איזה 300 איש. תראה, כולם איתך. הם לא דתיים כמוני. בוא נראה את מי הם יצדיקו, אותי או אותך. יאללה! אמרתי לו, בוא נעשה חשבון. אתה אומר שאנחנו עושים שטיפת מוח. כן, אתם שטיפת מוח. אמרתי לו, שנייה. תגיד לי, אתה רואה טלוויזיה? בטח! מה, כמוך? אנחנו מתורבתים! וואה, איזה תרבות, טלוויזיה, חזק וברוך. אמרתי לו, תגיד לי, ובן כמה אתה? שתהיה בריא, נגיד בן 60, משהו כזה, 60, 65. אתה רואה כבר לפחות 50, 55 שנה טלוויזיה. יש כאלה 4 שעות ביום, יש כאלה 8, המחמירים 18, לפי העניין. יש כאלה בשוכבך ובקומך. כן, רואים טלוויזיה בסלון, יש כאלה בשביל שלא יהיה הפסק, שמים טלוויזיה גם בשירותים, שאם הוא יוצא אז מיד יהיה לו המשך. יש מלא מחמירים, יש כאלה שלהם ליד המיטה זרוע, אומרים לו שן, דובי שן, כך, תשן עם טלוויזיה, שן עם טלוויזיה, קם עם טלוויזיה, שן כמו גוי, קם כמו גוי. אמרתי לו, תראה, הרי אין שטיפת מוח גדולה מהטלוויזיה. אתם מסכימים איתי? אמרו לי, כן. אמרתי לה, בטלוויזיה הרי זה שטיפת מוח. חוזרים על דברים, דוחנים לך את השכל. אמרתי לו, תראה, בא אליי יהודי, כמו הבן שלך, נגיד בן 28, הוא כבר רואה 18 שנה טלוויזיה, 18 שנה שטיפת מוח, יש לי אחרים שהוא בן 60,
כמו שאז היה ציון, כמו ששימון, שיברתי לכם. איך אתה מסביר את זה? ש-30 שנה, 40 שנה, 50 שנה של שטיפת מוח של טלוויזיה לא עומד מול שעה שיעור שלי. נתתי לו שיעור, הבן אדם יוצא אחר. איך? הרי היחס הוא לא יחס. 50 שנה מול שעה. אתה יודע מה? הוא היה 10 שיעורים, 10 שעות. הבן אדם מתהפך, מניח תפילין, שבוע שבת. איך? אתה יודע מה הסוד? כי השטיפת מוח שלכם היא באמת שטיפת מוח. שלי זה לא שטיפת מוח, זה שטיפת מוח ברמה אחרת. אתה יודע מה זה שטיפת מוח? המוח מלא זבל, ואנחנו שוטפים אותו עם גרניק, מוצאים את כל הזבל החוצה. זה השטיפה שלנו. מה אתם אומרים? הוא נהיה לבן. כולם אמרו לי שאני צודק. אמרתי לו, תגיד, אני אמרתי לבן שלך לחזור בתשובה, הכרחתי אותו, אמרתי לו, אקדח על הרקה. אני מדבר, הוא שומע, הוא החליט שזה צדק. מי שינה? אני או אתה? מי היה משנה? כל המשנה ידוע לתחתונה. סבא שלך, בוא נלך אחורה, מי היה? דתי או לא? בטח, היה רב. ואתה ערב רב. איך יצא העגל הזה? תספר לי. אני בסך הכל מגלה לבן שלך את הסוד, והוא יבחר. אתה כופה עליו. כפייה חינוני, אתה כופה עליו להיות חינוני. אני מציג לו פשוט גם את הדרך השנייה, והוא יבחר. אני הוגן או לא הוגן? אתה לא הוגן ואני הוגן. אבל תאי, בואו נבין. יש פה שקר מטורף. לקחו פה יהודים, בזמן בן גוריון גזרו להם פאות, ולא נתנו להם להניח תפילין, לקחו להם את התפילין שהגיעו לקיבוץ. אמרו להם, בארץ ישראל לא צריך להניח תפילין, לא צריך לעשות מצוות פה, הכל מותרים לכם, שומרים לכם. ממש גניבה. גונוב גונבתי מבית העברים, גנבו אותנו מהתורה. תימנים, מרוקאים, פרסים, אלג'ירים, מה שאתם רוצים, כולם הגיעו פה קדושים וטהורים. קראתי סיפור על אחד שהגיע מתימן. איזה יראת שמיים, הוא הגיע לקיבוץ, הוא הזדעזע, קם בבוקר, עשה להניח תפילין. רואה לו תפילין, לקחו לו את התפילין, לא, פה לא צריך, פה לא צריך. הוא כבר התחיל לדבר עם החברים שהוא רוצה לברוח משם, מה זה, אין שבת, הרי פה לא צריך. תראו איזה עבודה, תסתכלו מה עשו לו. פתאום קורא לו המזכיר של הקיבוץ. הוא אומר לו, שב, תראה, אנחנו חושבים שאתה כנראה, אתה כנראה גוי, אתה ערבי. כי השם שלך הוא, לא יודע, סלח? וסלח כנראה זה ערבי, אנחנו לא מאמין ביהדות שלך, ואנחנו פה רוצים רק יהודים. תראו איזה שטיפת מוח. תראו איזה משחק. מה פתאום אני יהודי? הוא אומר, מי אמר? בוא נראה, אני רוצה לראות שאתה מעול. ובתאי הוא לוקח אותו, מפשיט אותו ומסתכל. אמרו לו, אני לא יודע אם המילה שלך נכונה, אם היא הקשרה. וכאילו הוא מסתכל, הוא לא מבין כלום החמור הזה. מסתכל, בודק, אומר לו, אני בדוק, רגע, רגע, לא. אחרי רבע שעה אומר לו, טוב, כן, בסדר, אתה יהודי, אבל דה לך, השם שלך סלח זה לא טוב, יש לך השם גם יהודה, תשתמש בשם יהודה. הוא רוצה לעקור ממנו את כל הזכר מתימן. והוא חזר, אומר, מבסוט, וואו, קיבלו אותי בתור יהודי. עכשיו, מה הוא חושב? איזה צדיקים, הם בודקים אפילו את הברית מילה. תראו איזה אלופים. קראתי את הסיפור הזה, הזדעזעתי. בטח, אתם מבינים מה שקורה? עד שיום אחד הוא הגיע לצבא והוא פגש שם הרב, הוא דיבר איתו, אמר לו, מה זה השטויות האלה? בארץ ישראל מקיים מצוות, והוא התחיל לבכות, שנתנו לו שם לאכול שפנים וחזירים, והוא הזדעזע. רבותיי, הם באים לדבר איתנו על מה? על מוסריות. תראו מה עשיתם, חוצפנים. אנחנו מנסים להחזיר עטרה ליושנה את מה שגזלתם להשיב, ואתם באים אלינו, גנבים, גנבים. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? בזה אני אסיים. היה פעם איזה יהודי אחד, היה צריך להעביר כסף, לא היה כמו היום בנקים, אז היו צריכים להעביר כסף מהיערה ליערה עם מזוודה, אז צריך שיהיה מישהו ג'לוב, חזק ועם נשק. והוא מקבל לזה כסף טוב. אז היה אחד היה עושה את זה. והוא יצא עם המזוודה, וכנראה מישהו שם עליו עין, קלט אותו, חיכה לו ביער, ואל תזוז. אם זה עם ידיים, הוא אחרי דקה זה כבר התעללות בגבייה. אבל אין, הוא עם אקדח. תן לי, אדוני, זה... תוריד את הכסף. תוריד את הכסף, אם אתה רוצה לחיות, תשאיר את הכסף ותלך. טוב, טוב. טוב. יאללה, לך. אתה משוחרר. לא, לא, תעשה לי טובה. מה? מפחד, אם אני אלך, ועכשיו אני אגיד להם שאיפה הכסף, יגידו שאני גנבתי אותו. תראה, אני הוציא את החליפה שלי. בבקשה, תראה בחליפה, שאני אראה להם שיראו לי כדור בחליפה, ו... טוב, תלה אותה על העת. אמרו לו, אפשר גם בצד השני אחד, אפשר בשלישי, ברביעי, בחמישי, טק, טק,
עוד אחד, אמר מצטער, נגמר לי הכדורים, נגמר לך הכדורים, נתן לו שתי בוקסים, השכיב אותו על הצפה, ריסק אותו, לקח את החליפה, לקח את הכסף. אז הוא אומר לו, גנב, גנב, תחזיר לי את הכסף. לא מספיק, הרבצת לי, גם לקחת לי את הכסף. אני לקח. כסף שלי, אתם מבינים, הוא קנה אותו, אתם מבינים, זה נהיה שלו. אתה רצית לקחת ממני את הכסף, ואתה אומר שאני לקחתי לך. זה בדיוק כאן. אתם מחזירים בתשובה. אנחנו מחזירים, כן. קוראים לזה מחזירים. מחזירים את מה שגנבתם. זה החזרה. אתם גזלתם. כל היהודים האלה שאתם רואים היום חילונים, הם צריכים להיות חרדים. כל הבנות האלה צריכים להיות בבית יעקב, יראות שמיים. תראו מה עשיתם להם. תראו מה עשיתם להם. אני נותן לכם נתון מלפני 12 שנה. מזעזע. בעיתון ידיעות אחרונות. לפני 12 שנה. הבאתי את זה לפה אז לקרוא כמדומני. נתון ההפלות במדינת ישראל לבנות מגיל 12 עד גיל 13 וחצי, 1,500 בשנה. 12 שנה! כמה היום? אתם לא רוצים לדעת. 12 שנה עוד היו צדיקים. היום? גיסי סיפר לי עליו השלום שיש לו אחות גרה בקיבוץ, היא לא הייתה מרשה לבת שלה ללכת לבית ספר בלי גלולות נגד הריון. ילדה בת 12. הוא אמר לה, תגיד, את מטומטמת? היא אומרת, לא אפתח חיים, אתה לא מכיר את הדור הזה, זה עולם אחר. מה? אוקיי. אז אני באמת רוצה לחיות בעולם אחר. אז אנחנו המשוגעים, אז אנחנו הלא נורמליים, אז אנחנו הדושים. כן, אנחנו שומרים על התא המשפחתי האמיתי. כן. הפלוי! יש לקדוש ברוך הוא על כל אחד, הזבולוני והשמעוני, אי בהתחלה ויוד בסוף, יוד קי. חתימה עליהם, שבטי יה עדות לישראל, חותמת של הקדוש ברוך הוא שהם טהורים וקדושים ולא מתערבבים בשטויות. אחים יקרים, בזה אני מסיים. אנחנו מסיים בימים לא פשוטים לעם ישראל, בכל הדורות, ואנחנו צריכים לתקן את המעשים שלנו. ולשמור על העיניים, לשמור על הקדושה שלנו, לשמור על הטהרה, להיזהר ממראות אסורות, להיזהר מכל מיני תערובת של אנשים ונשים, כל הדברים הללו מביאים חורבן. נדאג באמת, רבותיי, לחזק את הבית שלנו בצניעות, בקדושה, בטהרה. ועל ידי זה ודאי נזכה בעזרת השם בקרוב לגאולה שלמה, לאחדות אמיתית. נזכה בקרוב בעזרת השם ישמע כל שופרו של משיח, שבעולם יאמר די לצרותינו. שלחנו גאולה ברחמים בקרוב, אמן כן יהי רצון, תזכו ומצאו.